למה באנו הנה? כי אני הייתי בדיקות קורונה כאן יכולה. כמה זמן אתם מחכות? זה 20 דקות, חצי שעה. כן. באמת? גולי, אנחנו הולכות להיות פה עד החושך לפחות. אבל נעשה צחוקים, לא נורא טוב? באנו לעשות בדיקה. כמה זמן אתם בתור? כמעט שעתיים. מה אתם עושות פה? בדיקת קורונה. כמה זמן אתם בתור? רבע שעה, 40 דקות. 40 דקות. אנחנו כאן 40 דקות. אוקיי, 40 דקות. אתמול היינו בתור של... לא, אתמול, שלשום. יום ראשון. היינו בתור של שעתיים וחצי.